פרשת השבוע, פרשת מקץ, ואנחנו נמצאים בעיצומם של ימי החנוכה. פרשה שלנו, פרעה מגלה את הכישרון המיוחד של יוסף, והוא ממנה אותו על כל ארץ מצרים. ויאמר פרעה אל יוסף, ראה נתתי אותך על כל ארץ מצרים. ולאחר מכן הוא חוזר שוב ואומר, ויאמר פרעה אל יוסף, אני פרעה, ובלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים. לכאורה, לא מובן כאן. מה זה ראה? שים לב, ראה, נתתי אותך על כל ארץ מצרים. אני מיניתי אותך על כל ארץ מצרים. מה הראייה המיוחדת? תמנה אותו ונגמר. מה הראה פה? ואחרי זה עוד פעם, הוא יאמר אליו, אני פרעה. בלעדיך לא ירים איש... מה זה אני פרעה? ומי חשבתי שאתה? מה זה אני פרעה? שלום, נעים מאוד, אני יוסף. מה זה אני פרעה? בלעדיך לא ירים איש... לא מובן מה הוא רוצה ממנו. אנחנו נמצאים בעיצומם של ימי החנוכה. החשמונאים עשו תשועה גדולה ונפלאה לעם ישראל, ולאחר מכן גם כן מלכו במשך תקופה, אבל לאחר מכן קם הורדוס, עבד מבית חשמונאי, הרג את כולם. הגמרא אומרת, לא נותר מהם מאומה, וכל האומר מבית חשמונאי אני, עבד הוא, אין דבר כזה. החשמונאים נחרטו. פלא עצום, חשמונאים, צדיקים, קדושי עליון, מסרו נפש, כהני השם. זו תורה וזו שכרה? זו מסירות וזו שכרה? למה באמת מגיע להם הקראת הנורא והיום הזה, אחרי שבאה התשועה על ידם? בעל ניסים אנחנו אומרים, רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת נקמתם, מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, רשעים ביד צדיקים, טמאים ביד טהורים, זדים ביד עוסקי תורתך. לך עשית שם גדול וקדוש בעולמך, לעמך ישראל עשית תשועה. יש פה קצת כפילות ושילוש וריבוע מיותרים. רבת, דנת, נקמת, מסרת, רבים ביד מעטים. למה כל כך הרבה? מה בעצם המסר כאן? אנחנו לא אומרים את זה לדוגמה בצורה דומה, בנוגע לפורים. עכשיו אנחנו מקצרים יותר. כאן יש עריכות דברים שמצריכה התבוננות. יש רעיון נפלא מאוד שאותו אומר רב שולם שבדרון, הוא נוגע לעניין שלנו. מובא כאשר בא מלאך השם אל מנוח ואל אשתו, כדי לבשר להם שיבלד להם בן, והבן שלהם יעשי ישועות גדולות, והוא יחל להושיע את ישראל מיד פלישתים, הוא אומר להם, הבן שלכם עתיד להיות נזיר אלוקים מן הבטן. והוא מתן להם סדרה שלמה של הזהרות, ממה הם צריכים להיזהר. הם היו מסופקים, האם מדובר היה במלאך השם או לא מדובר במלאך השם, אבל כתוב שלאחר מכן, לא הוסיף עוד ולא יסף עוד מלאך השם להיראו אל מנוח ואל אשתו, אז ידע מנוח כי מלאך השם הוא. קצת מפליא. בעקבות זה שהוא לא נראה יותר, זה מלאך השם. מה ההוכחה? מה ההוכחה? מה, לא יכול להיות שבא נביא ואמר לך, ואחרי זה הוא לא מגיע יותר. למה זה שהוא לא נראה יותר, אז ידע המנוח שהוא מלאך השם? מסופר על הרבנית הצדקנית, הרבנית ציפורה חנה לוין, הייתה רעייתו של רב אריה לוין, מסופר עליה שהייתה אישה צדיקה מיוחדת, וכאשר אמה נפטרה, היא סעדה את אביה ועזרה לו בכל מה שהוא היה זקוק. אביה היה גר בליטה, הגאון רב דוביץ שפירה, היה מרבני העיר קובנה, ובשלב שבו הוא ניסה כבר בזיווג שני, אז הוא לא היה זקוק לעזר ולסיוע שלה, אז היא החליטה לעלות לארץ ישראל. אביה רצה להכיר לה תודה על כל מה שהתאמצה בעבורו, אז הייתה שרשרת פנימים מאוד מיוחדת של האמא, שהאימא שנפטרה השאירה שרשרת פנים יקרה וגם קשר סנטימנטלי היה לשרשרת הזאת. הוא העניק לה, לבת, את השרשרת הזאת. הרבנית ציפורה חנה לוין מאוד שמחה בשרשרת הזאת, והיא הגיעה לכאן לארץ ישראל, וכאן הקבילה את פניה אחותה הרבנית גיטה מלכה פרנק. הייתה אשתו של הגאון הצדיק רב צבי פסח פרנק, הרב של ירושלים. ואז היא אומרת לה, מבלי בכלל לדעת מה היה עם אותה שרשרת, תגידי, אולי את יודעת מה עלה בגורלה של אותה שרשרת של אמא? הייתי מאוד רוצה אותה. מאוד הייתי רוצה את השרשרת הזאת. אולי את יודעת מה קרה איתה? אז היא אומרת לה, כן. אבא ביקש ממני למסור לך את השרשרת. אני אביא לך אותה. ובמיוחד הלכה אל ביתה, הביאה לה את השרשרת. עד סוף
ימיה, לא ידעה הרבנית פרנק שבעצם אבא העניק אותה במתנה לרבנית חנה לוין, אבל היא נתנה לך אותה מתוך מבט טוב, מתוך עין יפה, והיא לא גילתה את זה אף פעם. והידרה בריה לוין, הוא אמר, תדעו לכם שאשתי הרבנית ציפורה חנה לוין מעולם לא חשה בליבה משהו של צער, תמיד היא הייתה שמחה לראות אותה עם השרשרת הזאת, הייתה שמחה לראות איך היא משמחת את אחותה, אף פעם לא היה לה שום קפדה על העניין הזה, או אמרה איזושהי אמירה שממנה השתמע חבל. עד רבה, אומר האום הזה, נתינה לשם נתינה. מראה ברבותיי, מציאותו של האדם, הרבה פעמים כאשר הוא נותן, הוא מחפש לקבל תודה. הוא מחפש הערכה. הוא מחפש שמישהו יגיד לו, כל הכבוד, יישר כוח, באמת עזרת לי מאוד. עד כדי כך אומר רב שלום שבדרון, וכאן הוא מזכיר איזשהו, קצת איזושהי חולשה של המין האנושי. מישהו פנה אליך, ביקש ממך עזרה. אני יודע מה, תגיד, יכול לארגן לי שולחנות לשבת? כן, אני יש לי גבאי של בית הכנסת, אני אתקשר אליו, אני, בקיצור, דאג לך, סידר לך, נפלא מאוד. לאחר מכן אומר רב שלום שבדרון, טבע הוא באנוש, שהבן אדם יחפש הזדמנות לקבל את התודה שלו. לא באת להגיד לו תודה, הוא ייזום הזדמנות שהוא יפנה אליך. תגיד, רצי לדעת, השולחנות אז שהכל הסתדר, הכל היה בסדר? אז כאן גילו שאלה אינפורמטיבית כזאת, הרי כדעת שהכל היה בסדר. אז או, נכון, שכחתי להגיד, באמת תודה רבה לך, אתה הצלת אותי, יישר כוח, אשריך, אתה צדיק. אתם מבינים? אם אתה לא תגיד לו את זה, הוא יבוא לאסוף את זה. אומר רב שלום שבדרון, כאן הם היו מסופקים, האם מדובר באדם או שמדובר במלאך. אבל היות ולא יסף להיראות עוד אל מנוח, אם היה מדובר באדם, הוא בטח היה מוצא הזדמנות לקפוץ לביקור. נו, מה עם השם? איך? נו, נולד ילד ברוך השם. נו, הוא באמת נזיר. נו, יש ישועות על ידו. ברוך השם. כן, תודה, אשריך, אתה באמת, מה שאתה אומר מפיך, זה ישירות מפי האלוקים. אשריך, אתה נביא אמת. הוא בטח היה בא לאסוף את התודה שלו. אם הוא לא בא לאסוף את התודה שלו, אומר מנוח, אז ידע המנוח כי מלאך השם הוא. עכשיו אני יודע, זה מלאך השם. מי שלא בא לאסוף את התודה שלו, דהיינו מי שעושה נטו לשם שמיים, זה בגדר מלאך השם. אומר המערם בנה דבר נפלא ביותר. האדם השלם לא עושה דברים בשביל שיגידו לו תודה, ועד רבה, עוד עושה את הדברים כדי שבסופו של דבר אני אודה לך, לא אתה תודה לי. לפי זה הוא מסביר את מה שהגמרא בבבא בתרא אומרת, האומר סלע זה לצדקה, בשביל שיחיה בני, ובשביל שאזכה לעולם הבא, הרי זה צדיק גמור. שואלים, מה זה צדיק גמור? אדם נותן סלע לצדקה בשביל שיחיה בני, פשט הדברים, כיוון שהוא נתן את זה לצדקה, אז אפילו שיש לו מגמה נוספת, שיחיה בנו. אבל אף על פי כן, אנחנו אומרים, זה מעשה צדקות, כי היה לו גם כוונה לשם שמיים. צדיק גמור? למה צדיק גמור? אומר המערם בנה, תשמעו וורט נפלא. הוא אומר, הנותן סלע לצדקה, הילד שלו בריא, אין לו שום בעיות. למה הוא נותן את הסלע לצדקה? הוא אומר לעני, תעשה טובה, קח ממני סלע לצדקה, בשביל שיחיה בני, כדי שיהיה חיים לבן שלי, כדי שהחולה יתרפא. מה אני יוצא בתחושה? שמע חביבי, איזה מזל שלקחתי ממנו את הסלע לצדקה? לך תודה, אולי הבן שלו היה מת. אני הצלתי את החיים של הבן שלו. אתם מבינים? לא רק שאני לא מרגיש צורך להגיד לך תודה רבה. הוא עוד מרגיש שהוא נתן לך חיים. האדם הזה הנותן שבאמת אין לו עני, שבאמת אין לו ילד חולה, אבל הוא אומר את זה לעני. למה? במגמה שאני אקבל את זה בלב שלם ונפש חפצה, ולא ירגיש חובת הכרת הטוב. זה צדיק גמור. האדם הזה הוא צדיק גמור. אין כדוגמתו, מי שעושה כזה מעשה נטו לשם שמיים, הרי זה צדיק גמור. בואו רבותיי, נבין כעת מה קורה אצל החשמונאים. החשמונאים עשו ישועה גדולה לעם ישראל. אומר הרמב"ן, אמת, אבל היות וכתוב לו יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו, החשמונאים היו צריכים לקחת את המלוכה, לתת אותה אל בני שבט יהודה. לתת אותה לאדם האגום והראוי לה. הם לא עשו את זה, הם נטבעו. שאלת השאלה, נו בסדר, אבל הם עברו עליו, בסדר, הם ביטלו עשה. איך שלא תגדיר את זה, על זה כליה, קראת, מה קרה? אלא הסברו רבותיי, החשמונאים עשו טובה גדולה וישועה גדולה לעם ישראל. איננו רואים לדבר על החשמונאים, ודאי לא להעביר עליהם ביקורת. אבל בספרים כתוב שהיה פה משהו דק מן הדק של מגיעה לנו תודה. תזכרו מי הביא אתכם הלום. תזכרו איפה הייתם.
תחת המגף היווני. מישהו הוציא אתכם מזה. מי זה? זה אנחנו. אם זה אנחנו, אז רגע, אז למי מגיעה המלוכה? לנו יעתה המלוכה. אתם שומעים כמה נורא? אתם שומעים כמה נורא? הם בעצם נכסו את הנס, הם נכסו את ההצלחה, הם נכסו את הישועה לעצמם. ולכן מגיעה לנו תשלום. ולכן המלוכה צריכה להיות שלנו. אמרנו, כשאתה עושה מעשה זה נטו לשם שמיים. לא עושים דברים כדי שיעריכו, כדי שיגידו לי תודה, נטו לשם השם. ולכן שימו לב איך אנחנו מתקנים את העניין. אנחנו מזכירים בימי מתיגה מיוחנן כהן גדול, מזכירים את החשמונאים, על אדם הייתה ישועה, אבל אנחנו חוזרים ואומרים, א', אנחנו מזכירים את זה בברכת מודים, אנחנו מזכירים את זה גם כן בברכת המזון, בנודה לך. ולמי ההודעה? אנחנו אומרים בנו שלם, רבת אתה את ריבם, דנת אתה את דינם, נקמת אתה את נקמתם. התודה צריכה להיות אך ורק לריבונו של עולם. אך ורק לריבונו של עולם. החשמונאים חטאו בזה, קלקלו בזה, שנכסו משהו לעצמם, שראו צורך לקבל גם כן דיבידנדים על הישועה שבאה על ידם. אז תנו לנו את המלוכה. לא, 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 לא. אתה מסרת גיבורים ביד חלשים. אתה הוא זה שמסר רבים ביד מעטים. הכל הוא ממך ריבונו של עולם. התודה היא רק לריבונו של עולם. המסר הוא רבותיי, לדעת הכל ממנו יתברך. מתועה בטעות הנוראה הזאת, זה פרעו. פרעו ממליך את יוסף, אבל פרעו אומר, יוסף, אני מקווה שאתה זוכר טוב, אני פרעו, מקווה שאתה לא שוכח. איך הגעת לפה? אל תשכח, תמיד תזכור, אני פרעו, אל תשכח, ראה, נתתי אותך על כל ארץ מצרים. מה זה ראה? שים לב, מקווה שאתה זוכר תמיד, זה ממני. ראה, נתתי אותך על כל ארץ מצרים. אני לא משהו שמחר תשכח ממנו. אני לא איזה ראש ממשלה שממנה יועץ משפטי או מפכ"ל, שפתאום שוכחים בכלל מי הביא אותם לשם, ועוד מחפשים איך לדקור אותו עם סכין. לא, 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 אדוני. אתה תמיד תזכור, אני שמתי אותך פה, את התודה אתה חייב לי, את הערכה אתה חייב לי, אני פרעו, כן? אל תשכח. ובלעדיך לא ירים משתדור ואת רגלו, אבל מאיפה זה נובע? זה נובע ממני. את התודה תן לי, את הערכה תיתן לי. למי אומר את זה? ליוסף. יוסף הבן של רחל, שרחל מתמסרת לאחותה, ולא מגלה לה אף פעם, שאני מסרתי לך את הסימנים, כלום. אפילו בשלב שבו היא אומרת לה, מעט כך תכת אישי, היא לא אומרת, את לא מתביישת? אני נתתי לך את אישי, את אומרת כך תך, היא לא אומרת למאומה. זה יוסף שאומר לאחים, כל הרעה שעשיתם לי, עד רבה, אלוקים חשבה לטובה, הנה תראו כמה נפלא, על ידי זה יש לאחיות אמרר. לאדם הזה שכולו נתינה, והוא בן של אמא שכולה נתינה, לאדם הזה הוא אומר, אל תשכח, זה הכל ממני, זה אני נתתי לך, תכיר טובה, תזכור אותי, אל תשכח אותי. מראה רבותיי, זה מסר גדול, עצום ורב. אנחנו נמצאים בדור של לייקים, דור של תודה, של פרסום, של רושם חיצוני, כל אחד מבקש שיתנו לו הערכה, לפרסם את הדברים, שכולם ידעו כמה הוא תרם, כמה הוא נתן, כמה סלי חסד הוא הכין, ואת הכל עושה עם פרסום, עם תמונות, ועם הרבה הערכה, הרבה תודה. מורי ורבותיי, צריכים לדעת, אמר הרב שך, ובזה נסיים, שכאשר בן אדם קיים מצווה, וקיבל עליה פה כבוד בעולם הזה, וכבוד הרי זה שכר העולם הבא, הוא קיבל אותו פה בעולם הזה, הרי זה כעולה לאוטובוס עם כרטיסייה מנוקבת. הוא יגיע למעלה, הכרטיסייה מנוקבת. רבותיי, לא נעלה עם כרטיסייה מנוקבת. נעשה מעשים לשם שמיים. לא נצפה שיזכרו אותנו ויעריכו אותנו ותמיד יגידו לנו תודה. לא. הקדוש ברוך הוא יגיד לנו תודה. הקדוש ברוך הוא יגיד לנו יישר כוח. זה התודה הגדולה ביותר. וזה השכר הנצחי. השכר שאיננו נשכח לעולם. כן יזכנו השם שיהיה שבת שלום וחנוכה שמח לכולם. אמן ואמן.